אני יורם מלצר, סופר ומתרגם, ובחרתי לכם את היחיד ברשות הרבים, פרק מתוכו מאת י' ל' פרץ. למה? אני חושב שתראו. א', אני והקורא, כעין הקדמה. אני רודף אחרי הקורא הנכבד, והוא מפני בורח. קורא נכבד, שמעני, והוא תוחב אצבעותיו בשתי אוזניו, ורץ הלאה, הלאה, ואני שומע מרחוק את נשימתו הכבדה. הוא מדלג הוא על הערים ומקפץ על הגבעות, ואני דולק אחריו על הרים וגבעות, ורגלי בצקות וכואבות. אך לא ארפה ממך, קורא נכבד, כי תעבור במים אני אחריך, גם אני קל על פני מים, הן נודות נפוחים מימיני ומשמאלי. ואם כנפיים תעשה לך ותתרומם באוויר, הלא ערך עבר גם אני, ועל אחריך עד הכוכבים, עד המאורות. הן מודעי ומכריי הם מאז, הנשאר להם הלילות, והם רועדים ומחוללים לקראתי בשמחה, ברצון ובאהבה. ואל תהום אחריך ארד, אך אם אשיגך, אינני יודע. המרחק בינך וביני הולך הלוך וחסור, אך גם הנפט במנורת חיי מתמעט ומתמעט לרגע. ובשעת הכושר, בהגיע התור לאחוז בכנף שמלתך, אסוף אולי את ידי היבשה אל המיטה. ואז, קורא נכבד, יהיה להפך. אתה תדלוק אז אחריי. בין לכוכבים תבקשני, את צילי ברוח תבקש, ובשורות עלים נובלים, את נשמתי ואל קבר גבייתי תבוא ותקרא, הנני, כחני. אך לעת עתה הקורא הנכבד בורח מפניי. כדוב שקול אני בעיניו, אני זומם את נפשו לקחת, כי נשמתו המנוחה. כשהוא משמח חתן וחלה, אני לבי לשני פושעים נשלחים לארץ גזרה ונאסרים באזיקים אל עגלת מסע אחת. וכשהוא מלווה את המת ובוכה, אני צוחק למראה השקרים והטעויות על המצבות. בנגן הפסנתר הוא שומע את הקולות, ואני את ההמולה בין הקולות ואחריהם. הוא רואה את הגדול המשתחווה בהדרת כבוד, ואני מראה לו את המוטות, מוטות העץ שהתנשא עליהם הקטן, למען יגדל ויהי משכמו ומעלה גבוה מכל העם. וכשהוא מתענג על אור האבוקה, אני סותם את הפי מפני ריח הזפת ועוצם את עיניי מפני עשן האבוקה. וכשהוא עושה אוזניו כאפרכסת לשמוע מפי הנועמים מסע מראש אימות עולם, אני שומע את נעקת המעשים שהוא סוחבם בשערותיהם למחוז חפצו. אדם רע אתה, קורא הקורא הנכבד מרחוק. אדם טוב רואה לעיניים, ועיניים את טובות רואות את הנקודות והקווים, את השטח וצבעיו, ועיניך דוקרות כמקדח ומוציאות את הריקבון מן התוך. אתה רואה את הבשר החי טרם בקע את האור, את הצרת טרם פרחה ואת הרע בלבוש הטוב. אני שמח לשירת הציפור, ואתה מתאבל על התולעת שהייתה לה למאכל, ומתאב את ברכת המזון שהציפור שולחת למרומים. אני רואה יער צומח ומתפעל, ואתה רואה את היער שעבד עליו כלח, שנהרג ונחנק ונקבר, למען יתעלה החדש על כבריו. אני רואה את צבעי הפרח, ואתה את ההשפה מיניקתו. אדם רע אתה ודבריך רעים. ברח, דודי, ברח! אך למה אתה בורח ימה, את צללי הערב, אל חשקת הלילה, לטבוע בים האופל? ברח לך קדמה, אל בשורת נוגה, אל הנהרה, אל האור, ורחץ בגלי בוקר של יום המחורת. ברח, ואני אדלוק אחריך.